Door. עכשיו אנחנו מחכים מארגנות בחדר כאן, לכבוד הבנות, נשים לסדרת צילום כזאת. פעמיים או שלוש בשבוע אסתר, כרמל ותום לב היו מגיעות לכאן. עכשיו הן מקשטות את החדר למסיבה, רגע לפני שהן עוזבות. יש בה בנפאל המון, הרים וטרקים מופלאים, גם עוני גדול, יש מקדשים ונזירים ציוריים, אבל גם הרבה סחר בנשים, תיירים בשפע והמוני ילדי רחוב. השאלה פשוט, מה מחפשים? Shabba kecha. ठीक है आजा एक क्लास चाहिए ना चा आणि टीचर का आणून चा בבית הספר על גדת הנהר המזוהם של קטמנדו מצאו כמה חבר'ה ישראלים את מה שחיפשו, מקום לתת. כל מיני פעילויות של חינוך בלתי פורמלי שאין פה בכלל, בלימוד אנגלית בעיקר, גם קצת מתמטיקה. קראנו הכל שלנו יחד עם הילדים. פה זה כל האותיות בנפאלי. השבוע הסתיים המחזור השלישי של תבל בצדק בנפאל. במחזור הזה היו 18 ישראלים ויהודים מהעולם, שבאו הנה ל4 חודשים, רובם רגע לפני הטיול הגדול במזרח. ממש הרגשתי את זה שאני רוצה לשהות במקום ולהכיר מבפנים, כי מה שבעיקר מעניין אותי זה האנשים במקום. בהתחלה הם לומדים נפאלית, אחר כך יוצאים להתנדב בקהילה. And today we have United States of America world map. Where is America? Then where is America? Arioma. Yeah. Go. Point. Yes. רובם עושים את ההתנדבות בקטמנדו, אליהם עוד נחזור אחר כך. ג'ון, יואל ורחלי דווקא בחרו להתנדב בבית יתומים 3 שעות נסיעה משם. שם הם גם גרו. רגע אחרי השחרור מהצבא סיגלו לעצמם שוב סדר יום קפדני. ב5 בבוקר מתארגנים, שותים תה, עובדים קצת בשדה עד 9. ב9 אוכלים אורז. דל בת ראשון. אורז עם עדשים וירקות. 10 ג'ון הולך ללמד אנגלית פה בבית ספר, ויואל ואני מצטרפים אליו ב11, חוזרים ועושים פעילות לילדים. אנחנו הקמנו מועדון כדורעף שנקרא הפועל SK קלאב. שרה ישראלית טיפוסית כבשו את המקום, מעניקים לילדים האלה משהו מהילדות שאף פעם לא הייתה להם. גם פה בפרויקט סוף כזה גדול שאנחנו עושים, שזה קייטנה, קוראה גם בשמה קייצת. איך אומרים את זה בנפאלית? סאמר קאמפ. סוג של נפאלית. היום יום אמריקה בקייצת. גם המשחק הישראלי כל כך כיבוש דגלים, מגויס למטרה. Everybody's here? Now, the first thing you have to do as a group is to hide your flag. This is Apache, only the grass. Include the volleyball court. Okay. ביצים, 3 חבילות לחם, ירקות ו2 שקיות חלב. בבית היתומים זו שעת הדלבת, בבית בקטמנדו זה התור של תמר, ותמר להכין ארוחת בוקר. Tiene otra roti, דוי אותה דוד. כבר מכיר אותנו. כל בוקר מבקשים ממנו את אותו דבר. अकेला चल रहा हूँ
4 חודשים זה הבית שלהם. את כרטיס הטיסה מימנו בעצמם, את כל השאר מספק תבל בצדק. חולקים מטבח, מקלחת, סדר יום. זה היה? כן, זה לא עובד. זה אמור להיות הגז של הבית. אני ממש מרגיש בית פה. לפעמים עמוס ואין לך כוח לחיות עם 20 אנשים בבית, שזה הכי הגיוני, ולפעמים זה נראה לך הדבר הכי טבעי. אין לך זמן לעצמך, אין לך מקום לעצמך, אין לך פינה לעצמך. לאן שלא תלך בבית הזה, לא משנה, אתה חשבת, מצאת את המרפסת הכי נידחת וכאילו סוד כמוס שאף אחד לא יודע. עוד 20 אנשים באים לשם. אז בהתחלה זה היה מאוד מאוד קשה, ואחרי זה הפך להיות אחד הדברים שהכי הכי אהבתי. בלילה בחדר של בן ואלי יש גיוס חירום. צריך לארוז חבילות תרופות. אז יש לנו מברשת שיניים, משחת שיניים, ויטמין A, ויטמין B, ויטמין C. את השקיות יחלקו מחר לתושבי שכונת הפחונים על גדות הנהר. लिनुभयो को बाँकी छुट्टिया छ र अहिले 1 बजे त्यहाँ आउनु है चर्चमा औषधि लिन. בלי מים זורמים, בלי חשמל, בלי תנאים בסיסיים, חיים פה אלפי אנשים. שעבורם גם מברשת השיניים שמביאים אלי ובני מצרך יקר ערך. את שקית התרופות יקבלו אחרי ההרצאה. तपाईहरु आज के कुराहरु सिकाउँछु है, ध्यान दिएर सुन्नु होला. तपाईहरु थाप्पो झाडा पखाला भनेको के हो? अनि हात टाउको सबै पनि हाम्रो लोकन סדר היום בלתי נגמר, לכל אחד מהחבר'ה כמה פרויקטים על הראש. בבית הספר הסמוך כבר מחכה המנהל עם הכדור ביד, שבן יגיע סוף סוף כדי להתחיל בשיעור ההתעמלות. कति जना दिलीप दिलीप ओ दिलीप कति जना टिम हो समूहमा. זה בהתחלה, הם חושבים שאני מדבר עליהם אנגלית. וכאילו, אתה שואל אותם קוסטוצ'ה, כאילו, מה שלומך? מה? what you say? ואז פתאום קולטים, ואז איזה חיוך, כאילו, וואי, אני כל כך אוהבת את ההתחלה, חיוך יפה כזה בפנים, כל הפנים שלהם מתחילות לצרוח, וואי, בידסים, הערבי שמדבר נפאלי. One, Ali, Tunda, Ali. यो सेभिङको लागि कति पर्छ वा सोधेको. नेपाली प्राइस. नेपाली प्राइस Thailand had 30 rupees. קצת פחות מ2 שקל. האבא הגאה של תבל בצדק הוא מיכה. עכשיו הוא חולם גם על בית באפריקה, על אנשי מקצוע שיבואו להתנדב, למרות שהוא לא מפסיק לפרגן לצעירים. הכי מרגש אותי זה שהחבר'ה הישראלים, הצעירים, הם פשוט חבר'ה כל כך טובים, כל כך יש להם תושייה ויש להם יכולת לתת, שהם גם כן יכולים להיות קהילה, כאילו כזה אינסטנט קהילה. מוכנים לעבוד ביחד, לחשוב ביחד, לבשל ביחד, הכל הם יכולים לעשות. הגיל הממוצע הוא אכן 23, אבל יש גם יוצאים מן הכלל, כמו אסתר, אומנית בת 52, שיכלה בקלות להיות אימא שלהם. האמת היא, I asked one of my sons and he says, תעשי משהו בלב שלה, and the other one said, why don't you just go for a 2-week deal? So... את האומנות הביאה אסתר למפגשים שלה עם אנשים, נשים שרובן נאלצות לעבוד בזנות וכאן מקבלות כוח וכלים בדרך החוצה. היום הן נפרדות מהם. ואם גם לכם עלתה השאלה למה לנסוע כל כך רחוק שגם פה קרוב יש מספיק צרות,
זה בסדר, אתם לא הראשונים ששואלים. כמה שמעתי את שאלת ענייך הקודמים. אני אנסה עכשיו לדבר במאות או באלפים. אני חושבת שאנחנו מדברים על חבורת צעירים שבאו מרקע של עשייה חברתית בישראל, ומתכוונים כולם לחזור לעשייה חברתית בישראל. אז בחיים של עשייה חברתית, אנחנו מדברים על קבוצה של אנשים שאומרת, וואלה, ניסה לטייל, אבל אנחנו אפילו לא יכולים לטייל בלי לעשות עשייה חברתית. אז מה נעשה? נלך לטייל ונעשה עשייה חברתית תוך כדי נתנדב. ביומן המסע שלהם יוקדש בוודאי פרק מיוחד לחודשים בנפאל. חוויה יוצאת דופן שמשאירה את שני הצדדים עם טעם של אור.